נו יופי, הגיע הזמן לעשות שיעורי בית. כדי שלהצליח אתם צריכים לקחת סרגל, עיפרון ומחברת כמובן. אז בהצלחה לכולם, אתם צריכים לעשות בדיוק אותו דבר כמו שעשינו בכיתה. בהצלחה. תרגיל מספר 1. מעתיקים, עצרים סרטון, פותרים, רק אחר כך ממשיכים. תרגיל מספר 2. עצרים סרטון, מעתיקים, פותרים, רק אחר כך ממשיכים. תרגיל 3. עצרים, מעתיקים, פותרים, רק אחר כך ממשיכים. תרגיל 4. עצרים סרטון, מעתיקים, פותרים, ורק אחר כך ממשיכים. תרגיל 5. עצרים סרטון, מעתיקים, פותרים, רק אחר כך ממשיכים. תרגיל 6. עצרים סרטון, מעתיקים, פותרים, רק אחר כך ממשיכים. תרגיל 7. עצרים סרטון, מעתיקים, פותרים, רק אחר כך ממשיכים. תרגיל 8. עצרים סרטון, מעתיקים, פותרים, רק אחר כך ממשיכים. תרגיל 9. עצרים סרטון, מעתיקים, פותרים, רק אחר כך ממשיכים. נו יופי, תרגיל אחרון להיום. פותרים, מעתיקים, עושים הכל כמו שצריך, וזהו. יופי, כל כבוד לכולם מי שעשה את זה. תודה רבה, כל טוב ולהתראות.